גלי צהל באוניברסיטת תל אביב מגישים אוניברסיטה משודרת. השמעת את ההרצאה השישית במסגרת הקורס שיחות על מדע. ההרצאה תעסוק בנושא מותר האדם. מרצים הפרופסור ישעיהו ליבוביץ' והפרופסור יוסף אגסי. דיוננו בשיחה הקודמת ניתן מבחינה פורמלית לסכם על ידי הבחנה בין שני מושגים שבעברית נבטא אותם במונחים מסקנה או הכרעה, ובלועזית אולי נאמר conclusion ו-decision. כי מסקנה זהו דבר שיתפס בתודעתו של האדם על סמך מה שמגיע אליו מן העולם החיצון. הכרעה היא מה שתודעתו של האדם מטילה על העולם החיצון. שמסקנה מדעית לפי דעתי כפויה על האדם. היא יכולה להיות מוטעית, אבל היא כפויה. והדוגמה הבולטת ביותר, כן, שאתה מתאים אותה, ואני כמובן מקבל אותה, אנחנו יודעים את הדבר הזה, כן, במשך יותר מ-200 שנה לא היה דבר ודאי יותר לכל הפיזיקאים בעולם מאשר האמת של הפיזיקה הניוטונית. והיום במאה ה-20 אין פיזיקאי שמבין פיזיקה שאיננו מכיר שהפיזיקה הניוטונית איננה מבטאה את מה שניתן לקרוא במילה הגדולה אמת. אבל גם ההכרה ההיא וגם ההכרה של ימינו כפויה על המדע. אין הדבר הזה לגבי הכרעות, שההכרעות הן כרוב אינטרפרטציות של מסקנות. אינני בטוח אם השתמשתי כאן בביטוי מוצלח, אבל אני אשתדל להסביר את הדבר הזה. כן, לפי דעתי הביטוי מוצלח, ואתה צודק שהבעיה היא של אינטרפרטציה. אני אגיע, כשאגיב לדבריך, בדיוק לכך, אנא המשך. והדבר הזה, הבנת הדבר הזה, באמת מחזירה אותנו לקאנט. אשר רצה להוציא את ההכרה של החיים מתחום הקביעות היסודיות שלו. מכל העולם הדומם, היום היינו אומרים, הם מנחים שכאן כבר יכול להשתמש בהם, מגרעיני האטומים עד למטה-גלקסיה. אנחנו מנסחים את חוקי הטבע בחוקים הבנויים על הקטגוריה של סיבתיות. ולגבי קאנט זה היה מחויב החשיבה האנושית. אבל יש תופעות במציאות הטבעית שהסבר על פי הסיבתיות איננו מספיק כדי להבין אותה. הוא איננו מטיל בספק שגם בתופעות החיים יש תוקף לכל חוקי הסיבתיות, שאחרת לא ייתכן. אבל זה חלק של המציאות הטבעית, המציאות הטבעית בכלל אי אפשר להבין כמציאות אלא על רקע סיבתיות. אבל לגבי החיים זה לא מספיק, כאן מעורב עוד איזה דבר שהוא תכליתיות. הרשה לי כאן להיכנס לדבריך. ודאי שמה שאמרת על אינטרפרטציה חשוב. יש במדעי הטבע, שוב נחזור לדומם, לפיזיקה, יש חוקים שהמדען רואה אותם באור
שונה מאשר הוא רואה חוקים אחרים. למשל, יש תורת הרצף שמתייחסת אל האוויר ואל המים כאילו לא היו אטומיים. והמדען נותן אינטרפרטציה לכך באומרו שהוא מתעסק בגדלים כאלה שלגביהם האטום הוא כה קטן שגודלו זניח. האמת היא שיש לא רק עניין של הגודל, יש אפקטים לא כל כך קטנים כתוצאה מהיות החומר אטומי כמו פצצה אטומית. אבל הפיזיקאי באינטרפרטציה אומר, טוב, אני מבין את התורה הזאת, את הסיבות של האלסטיות וכדומה, בצורה זו או אחרת שתתאים לתורות יותר כלליות שלי. מבחינה זו ודאי שלכל מדען יש העקרונות הראשוניים שבעזרתם הוא עושה אינטרפרטציה על התיאוריות השונות שהוא עובד עליהן, איזה תיאוריות הוא לוקח באופן מילולי, איזה הוא מנסה להתיישב איתם בצורה זו או אחרת. כאשר מדובר על התכליתיות בטבע, ראשית, כל העוסקים במדעי החיים השתמשו בתכליתיות ובפונקציונליות באופן קבוע. אבל הם נתנו לזה אינטרפרטציה. הם אמרו, אמנם אני משתמש בתכלית, אבל הכוונה שלי היא לסיבות שאיני מכיר. לפלס, שהיה דיטרמיניסט, דיבר על הדיטרמיניזם שלו בספרו אודות ההסתברות, במבוא לספרו, כאינטרפרטציה לתורת ההסתברות. ואמר שם, היות ולכל תופעה יש סיבה, אין צורך בהסתברות, בעיקרון. אבל אני כותב ספר אודות ההסתברות כיוון שאנחנו איננו כל יודעים ואיננו כל מחשבים, ולכן עבורנו ההסתברות שהיא נחותה מהסיבתיות מספיקה במקרים מסוימים שבהם הסיבתיות פשוט כבדה מדי עבור שכלנו הקטן. זאת אינטרפרטציה. השאלה היא, האם אינטרפרטציות האלו מאפשרות חופש? אני טוען שכן. השאלה האחרת היא, האם האינטרפרטציות כפויות? ואני חושב שלא. השאלה השלישית היא, האם אפשר לדון באורח ביקורתי על אינטרפרטציות? האם אפשר להראות לאדם שאינטרפרטציות שלו הן בעייתיות? ניקח את האינטרפרטציה של התכלית. אתה טוען, וזו טענה חשובה מאוד, שקאנט באומץ רב ראה את התכליתיות כדבר שאיננו נתון במסגרת הסיבתיות, אלא נוסף לה. כאן שהוא קיים רק בעולם החי. רק בעולם החי. בוודאי, בעיקר בעולם האנושי. זאת טענתו של קאנט, והיום אנחנו נוטים להתעלם מאומץ ליבו של קאנט, ואני מודה לך שהדגשת זאת. השאלה בכל זאת, האם זה ניתן? אם דיטרמיניזם שולט בכיפה, הרי שגופנו כפוף לחוקי הטבע בכל תנועותיו, כולל תנועת ידיי, תנועת שפתיי, הכל שיוצא מגרוני. אם כן, היכן הזכות שלי לשלוט במילים שיוצאות מגרוני, באמירותיי, אם שפתיי נאות לפי חוקי טבע שאין לי עליהם שליטה? כאן היה מודע לשאלה זו. וכאן הוא טען לא רק שיש חוקי תכלית בנוסף לחוקי הפיזיקה, אלא שהוא אמר, הוא מרים את חוקי הפיזיקה כדי לאפשר לתכליתיות. זאת אומרת, הוא משחרר את גוף האנוש הנשלט בתכלית מהסיבות. אחרת אין מקום לתכלית. לא. לא נחת דעתך, צר לי. לא. קאנט שמת לפני שקמה בכלל הביולוגיה המדעית. כן. הכיר את תופעה שנקראת חיים. ולא ידע שום דבר על מכניזמים הפועלים בחיים. מה אנחנו כבר יודעים? אנחנו יודעים הרבה מאוד מאוד, אבל כפי שאמר, כי 80 שנה אחרי קאנט, ההוגה הגדול ביותר בתיאוריה של הביולוגיה, קלוד ברנאר, שאנחנו מכירים היום מכניזם של החיים, אחד מהדברים שאמר להם ממש דברי נבואה, שאז עוד לא הכירו, אבל הוא היה בטוח שאנחנו נכיר את המכניזמים הפועלים בחיים, וזה איננו מסביר את החיים. כך אמר, בדיוק. בפירוש. כן. זה הגדלות של קלוד ברנאר, א', שהוא פתח פתחים רבים מאוד לחקר המכניזמים. אחד הוא קבר את הויטליזם. כן.
זאת אומרת שפועלים כאיזה מכניזמים שקיימים רק בחיים ואינם קיימים בקוסמוס. ומאידך היה ויטליסט. מה? ומאידך היה ויטליסט. במובן שלא סבר שהמכניזמים מסבירים את החיים. זהו, אבל הוא טען, טענה מרחיקת לכת יותר שהביולוגיה איננה חוקרת את החיים אלא תופעות החיים. זה ביטוי שחוזר אצלו הרבה פעמים. הביולוגיה חוקרת את תופעות החיים. וכל תופעה בחיים יש לה תיאור בקטגוריות של הפיזיקה והכימיה. יש לחפש. אבל מכלול כל המכניזם האלה איננו מסביר את החיים. אמת? נהי מעניין הדבר שקאנט צפה את זה מראש, בשביל לדעת את הדבר הזה. שתופעת ההתפתחות מבחינה קונספטואלית איננה ניתנת להיגזר מתוך סיבתיות. מתוך סיבתיות. כן, זה המאמרה שקיימת, זה מעניין מאוד. בחיבור נעוריו, 30 שנה לפני הביקורת הראשונה, כשקאנט למעשה, מבחינה פילוסופית, הוא חשב בקטגוריות של לייבניץ ושל וולף, ובכל זאת הוא כותב שם במעבור להכרת הטבע, כן? שקרוב, דומני שאני זוכר את זה כמעט בעוטב בנוסח הגרמני, ואני אנסה לתרגם את זה תרגום מילולי עד כמה שאפשר. קרוב יותר להניח. שאנחנו נצליח להסביר את תנועת כל גרמי השמיים וגם את מהותם, כן, זה היה דבר מופלא ביותר, מהותם. לא הייתה ספקטרוסקופיה ולא שום דבר, כן. הוא ניחש את זה מראש, כן, קרוב להניח שאנחנו נצליח להסביר או להציל, כן, את תנועת כל גרמי השמיים וגם את מהותם, זאת אומרת את תמונת העולם כולו, ועדיין לא נוכל להסביר את צמיחת גבעול עשב אחד. כן. ראשית, אני יודע מה אתה יודע, זה לקוח מוולטר בספרו של וולטר, ניוטון נגד לייבניץ, זה סוף הספר, שצמיחת גבעול אחד היא יותר יותר פלא מאשר וכן הלאה. אבל תרשה לי להמשיך. כן. החריגות ממושג הסיבתיות כפי שהבין אותם קאנט הם שתיים. זה לא חריגות. הסיבתיות תקפה, אבל נוסף על כך פועל בחיים עוד דבר אחד. אני לא מקבל. הוא עצמו ראה את זה כחריגה, כי הוא אמר, הוא מרים אוף אבן, הוא מרים את הסיבתיות כדי לתת מקום לחופש. הדברים האלה לא נידונים אצלו בעריכות בחלק השני של הביקורת השלישית. ושם הוא מתאים את הדבר הזה, שלא ייתכן בעולם דבר שאין הסיבתיות תקיפה לגביו. אלא שבחיים זה לא מספיק. יש בחיים שני דברים נוסף לסיבתיות. יש סטטיסטיקה ויש תוחלת, מטרה, כיוון. החשוב הוא כל הטלדינמניקה מושתת סטטיסטיקה, כי מה זאת אומרת, זה לא מיוחד לביולוגיה. לא, לא. אבל החשוב הוא שקאנט, כשהוא דיבר על חוקי הטבע הדומם, התעלם מהסטטיסטיקה. אם כי הוא לא חשב בכלל סטטיסטיקה. לא נתן מקום לסטטיסטיקה. ואין פה מקום לכללים של רנדומנס, של אקראיות, אם יש כפייה על כל חלקיק בכל תנועתו. המעניין הוא שכאשר דרווין ניסה להיפטר מהתכליתיות על ידי תורת הברירה הטבעית, הוא ניסה להסמיך את התכליתיות על סיבתיות, אבל סיבתיות סטטיסטית. זה פרט חשוב. הבעיה של הביולוגיה היא לא האבולוציה אלא ההתפתחות, לא אבולושן אלא הבעיה הגדולה, הבעיה הפילוסופית העצומה, זה development.
is development. זאת היא הבעיה המרכזית שבפניה אומרת הביולוגיה היום. העניין הזה של צמיחת גבעול עשב, אנחנו מכירים את כל המכניזמים הפועלים בצמיחת גבעול עשב, דבר שלא קאנט ולא וולטר חלם על הדבר הזה, ולכן עליהם כולם האמינו שיש איזה כוח חיים, יש איזה כוח חיים. היום אנחנו יודעים שאין כוח חיים. בכל זאת אין לנו שום הסבר מכל המכניזם שאנחנו מכירים אותם. נו, אני אחד מן הקטנים שמכירים מה שאנחנו מכירים היום בעולם הביוכימיה. איננו מסביר מדוע גבעול עשב צומח לאורכו ולרוחבו. אני רוצה לחזור... ניקח את העובדה הפשוטה הזאת. אני מצטער, השאלה היא לא של העובדות, כי כולנו רואים גבעולי עשב או פרחים צומחים. השאלה היא מושגית, הגיונית. כן. המבקר הראשון הגדול באמת של ניוטון היה ג'ורג' ברקלי. הסיבה לכך שהוא... רגע, לא, לא, אנא הרשני. הסיבה... לא עניין המציאות, מה זה יש? הרשני, לא, רגע אחד. הוא... און. רגע, הוא התחיל בזה שאחד מתלמידיו הגדולים של ניוטון לא היה דתי, והוא... טען שלצערו מדע הטבע שאהוב עליו השתמשו בו נגד הדת שהייתה אהובה עליו לא פחות, ולכן הוא ניסה להתחים את הפיזיקה, לתת אפשרות לאדם להיות גם מדען וגם דתי. זו עובדה היסטורית. נו, כן. ועל כן ניסה לבקר את תורת ניוטון, על כדי להראות שהיא איננה מתארת את המציאות כמות שהיא, אלא שהיא מין תכסיס, תרגיל מתמטי. אחת הביקורות המרכזיות של ברקלי את תורת ניוטון הייתה שהגבעול עשב העולה כלפי מעלה עושה זאת בניגוד לחוק הכובד, in defiance, במרד נגד חוק הכובד. השאלה היא לכן הגיונית ולא עובדתית, כי לא צריך להיות מדען כדי לדעת שהגבעול עולה. לא, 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 זה לא ככה. כן, הוא באמת לא יכול היה להסביר מדוע ואנחנו כן. אנחנו יודעים יפה מאוד את המכניזמים של הצמיחה. המכניזמים לא עוזרים לגבי השאלה. זהו כל העניין. זה העניין שקאנט דרך נס כמעט צפה את זה מראש. שאנחנו נכיר את כל המכניזמים, שהוא בכלל לא יכול היה לשער מים ומה טבעם, כן? הרי אפילו כימיה עוד לא הייתה בימיו, כן? הייתה אמנם, אבל זה... אז בכל זאת, בחיים אנחנו נעמוד לפני שהדבר הזה כאילו פועל לפי פרוגרמה. השאלה שאנחנו דנים בה היא לא שאלה של צפייה מראש, אלא של ניתוח הגיוני. האם ניתן להבין במסגרת האינטרפרטציה שאנחנו מקבלים כמובן מאליה את כל המדעים כולם, האם ניתן להבין את קיום השכל האנושי? זה הדבר המפתיע. זה דבר חלק אמי. כאן אנחנו עוברים מה שהאנגלים קוראים יומניטיס, אנחנו קוראים לזה מדעי הרוח וכולו. אין ספק. זה כבר עניין אחר לגמרי. משום שכל אותו אחר. הקוסמוס. השכל הוא חלק מהקוסמוס. לא. בקוסמוס אין תודעה ואין רצון. אני בקוסמוס ואתה בקוסמוס, ומאחר שאתה בקוסמוס ובך יש תודעה, יש בקוסמוס תודעה. כיצד אפשר לחלוק על כך? זה הדבר המופלא, תודעה יש רק בי. אבל אתה בקוסמוס. ממני עד לקצה המת הגלקסיה אין לא תודעה ולא רצון. ממוחי ועד לבוהן רגלי גם כן אין, אבל זה לא משנה. משנה הוא שיש בי תודעה, שאני בטבע, שאנחנו, מה שהמיסטיקונים קראו, אני ממונדי. אני אינני שייך לטבע. אנחנו שכל העולם. אני ממונדי. מה זה שכל העולם? לעולם אין שכל. אנחנו השכל. שכל יש לי. אבל אני בעולם. אני בנוי ממכניזמים ואטומים.
לא האורגניזם שלי, זה האורגניזם שאין לו לא רצון, זה לא תודעה. אלא הוא באמת מכניזם. זה דבר שקאנט לא העלה על דעתו, אם הוא חשב, קאנט פועל כוח ויטלי, זה ברור, כן. זה קלוד ברנאר, הוא גם כן אמר שהוא כולו עניין אורגניזם, הוא כולו עניין של מכניזמים, אבל זה לא מסביר את החיים, כן. ראינה, הדיון מתחיל לא אצל קלוד ברנאר. אבל גם במושג החיים, לא כל... כלולים המושגים של תודעה ורצון. הרשה לי, הערה... בין מדעי החיים שייכים למדעי הטבע. אבל העובדה שאני חושב ששתיים כפו שתיים וארבע, זה לא שייך לטבע בכלל. הטבע איננו חושב. הטענה שלך קודם כל יוצרת חיץ בין האדם ושאר עולם החי. החלוקה הזאת היא אצל דקארט, המושג של מכניזם. חייז ביני ובין הקוסמוס. יפה. זה שאני אינני יכול לדעת שיש בך תודעה ורצון. עד כדי כך. טוב, אני עושה לך את הכבוד. כאן אני דווקא חוזר למונח שכבר השתמשנו בו גם בשיר הקודם, מה אני מאמין, כן. אני מאמין שיש בך תודעה ורצון. אין ספק, אחרת לא היית מדבר איתי. אבל אני יודע זאת. לעומת זאת, זה לא מציק לי. הדבר האחד והיחיד שהוא ודאי לי, עד כך שאינני יכול בכלל לעלות על דתי שאפשר להטיל בזה ספק, הוא שאני בעל תודעה, ואני ברגע זה רוצה להסביר לך משהו. ואני מטיל ספק גם בזה שיש לי תודעה, אם כי אני מניח שיש לי. ואני מטיל ספק שלך יש תודעה, אם כי אני מניח שלך יש. אבל בוא ברגע שאתה מטיל ספק, זאת אומרת, יש בך תודעה, כן? ייתכן, לא, אינני יודע, ייתכן ואתה צודק. ראינה, השאלה היא גדולה. הטענה של דקארט הייתה, שהחתול הוא מכני לכל דבר, ואילו האדם הוא חלקו מכונה וחלקו לא מכונה. אורגניזם האדם הוא גם כן מכונה. דקארט למשל, בטענה שהחיה היא מכניזם, הגיע למסקנה שיש מה שקוראים היום memory banks בעברית, מאגר זיכרון. עצם העובדה שהוא גילה את מאגר הזיכרון מראה כמה עוצמה יש לרעיון שהגוף החי הוא מכניזם. אני עצמי איני סבור שהחתול הוא מכניזם לכל דבר. אני מסכים יותר עם קלוד ברנאר מאשר עם דקארט, שאפילו החתול ככלל הוא מעבר לכל המכניזמים שלו. ובוודאי שכך לגבי האדם. אבל זה עניין נוגע לא לתודעה ולא לרצון. אני לא בטוח. במושג החיים לא נכללים, נכללות הקטגוריות של תודעה ורצון. אני אשמח מאוד אם נקדיש את השיחה הבאה לדיון בשאלה זו. השאלה שאנחנו מעלים כאן לגבי התחום, מצד אחד של האומניות וה-humanities ומדעי החברה ומדעי האדם בכללה, כולל נגיד כלכלה ודברים כאלה, מצד שני האדם כחיה, מערכת הביולוגית, שהשתייכות האדם לעולם החי, באיזה מידה הוא שייך לעולם החי, באיזה מידה? עדיין שייך לעולם החי בדיוק כמו פשפש. פשפש ואדם שניהם שייכים לעולם אבל החי. אבל אתה טוען שלפשפש אין התוספת נופך שיש לאדם. אני אינני בטוח שיש לך התוספת הזאת. לעומת זאת, הדבר האחד שהוא ודאי לי לחלוטין, שהוא שאני בעל תודעה ורצון. אני לא בא לערער את ודאותך, אבל אני לא שותף לה, ועל כן יש מקום להמשיך את הדיון. ודאי שלא, אתה לא צריך להאמין שיש לי תודעה ורצון. ודאי, אם כן, על כך נמשיך בדיוננו הבא. האזנתם להרצאתם של הפרופסור ישעיהו ליבוביץ' והפרופסור יוסף אגסי. ערכה והפיקה תרצה יובל, הביאה לשידור הגר מסחרי. הרצאה הבאה במסגרת הקורס שיחות על מדע תעסוק בנושא רשות הרבים ורשות היחיד, ותשודר ביום שני הבא. מחר תשודר הרצאתו של הדוקטור אבנר דשליט במסגרת הקורס סוציאליזם.
הרצאה תעסוק בנושא עולם העתיד. גלי צהל באוניברסיטת תל אביב מגישים אוניברסיטה משודרת.